אגב של מעבדות, ואגב מוצר של משרדים, ולמעלה עולמות. לא ציין. תואר שני בעיקר. עושים את צילות אחד בפייסבוק. צילות את חדר הסגל שלנו. ליצור, לחבר את הילדים באמצעות המחשב, אלא לצאת החוצה. המשמעותי יותר בבתי ספר. כל אדם בעצם הוא שילוב של תורשה ושל סביבה. יש תכונות שמוגדרות גנטית בלבד. בריא גוף בריא. כל פורסנו הוא מומן סחר. בלעתיד. אה, אנו גם מדבר כל הסביבה. זה בלעתיד. מה? עוד דברים? תודה שלכם בהצלחה. תודה.